אם חשבתם שמחשוב עבודת אנשי השטח שלכם באמצעות אפליקציה ניידת הינו תהליך אשר דורש הרבה זמן, יקר, מורכב, אז כדאי שתחשבו שוב. כי אנחנו יצרנו אפשרות לעשות את זה פשוט, מהר וכדאי. בדיוק כמו ההכנה של מרה גספצ'ו. הפלטפורמה גספצ'ו מובייל כוללת את המרכיבים הנדרשים ואת המערבל המתקדם ביותר ליצירה מיידית של פתרונות ניידים לדיווח ולניהול משימות אנשי השטח. תראו כמה שזה פשוט. בממשק הניהול של גספצ'ו מובייל אתם מגדירים את הפתרון שמתאים במדויק לצורך הספציפי שלכם מתוך המגוון העשיר של תכונות, הכולל בין היתר הקלדת מידע, צילום תמונות, בחירה מרשימות ועוד מגוון גדול. זה כל כך פשוט. תוך שימוש באפליקציית גספצ'ו מובייל המותקנת במכשיר הנייד, אנשי השטח שלכם יוכלו מיידית להתחיל לדווח ולבצע את המשימות שנשלחו עליהם. מכל מקום, אפילו כשאין חיבור לרשת. בסיום, נתוני הדיווח נשלחים לשרת הניהול של גספצ'ו מובייל ומאפשרים זרימת מידע אוטומטית למערכות הארגון כדי לאפשר ניהול יעיל ויכולת לניתוח המידע המתקבל. תהליך יצירת משימות בגספצ'ו מובייל גם הוא ממש פשוט. המשימות נשלחות לאנשי השטח בהתאם לצורך, ועדכוני הביצוע מתקבלים במערכות הניהול בזמן אמת. אותה אפליקציית גספצ'ו מובייל שבמכשיר הנייד מאפשרת שימוש בכמות לא מוגבלת של פתרונות. דמי המנוי החודשיים הנוחים מבוססים על מספר המשתמשים שהגדרתם ועל מודולי הפרימיום בהם אתם משתמשים. אז מי יכול להנות מהיתרונות של גספצ'ו מובייל? גספצ'ו מובייל מתאימה לכל ארגון שמנהל אנשי שטח, בכל גודל, מכל סוג ומכל תחום פעילות. למשימות שוטפות וגם למשימות חד פעמיות. גספצ'ו מובייל יכולה לפעול עצמאית או משולבת בממשק עם מערכות המידע הארגוניות, בשימוש בענן או בהתקנה מקומית. למידע נוסף, אנא בקרו באתר שלנו. הצטרפו אלינו כדי להתחיל לייעל את העסק שלכם עוד היום. הזמינו הדגמה.